טוב, חלק בלתי נפרד מעבודת השליחות זה איסוף כספים. עד כדי שהמומחים אומרים שמי שיודע לאסוף כספים טוב, הרב אריה, זה קשור למשמיעין על השקלים. מי שיודע לאסוף טוב, אז הוא יותר מוצלח, הוא שליח יותר מוצלח, הבית חב"ד שלו יותר מוצלח. בדרך כלל השליח בעצמו משתתף באיסוף כספים, אבל הוא לא יכול לעשות את זה לבד כל השנה, הוא צריך עוזרים. והעוזרים, יש להם אחוזים שהם לוקחים, ודיבר על הנושא של האחוזים בעבר, לא הולך לחזור דברים עתיקים. אבל כמה וכמה פעמים נתקלתי בוויכוחים שבין אוסף כספים, איך נקרא לו? אוסף כספים, שנורר? המטרים. המטרים של הבית חב"ד, שהוא רוצה להשתדרג. הוא רוצה להשתדרג. אז הוא החליט שהוא לא עובד עם הבית חב"ד הזה, הוא עובד עכשיו עם בית חב"ד אחר או עם מוסד אחר, לא משנה. כי שם נותנים יותר. ואז פתאום הבית חב"ד מגלה שהוא בא לתורם, שתמיד היה תורם דרך המטרים הזה. כן, נתתי לו כבר, נתתי לו. למי נתת? להוא, שמעתי שהוא עשה אצלכם מסיבה גדולה, הוא עשה... הוא התרים לא לתרומה. לתרומה, למקום אחר. למקום אחר. למקום אחר. אני מדבר, הוא שואל אותו, רגע, ומה הוא אמר לך? הוא אמר לי שהוא פתח במקום ההוא משהו וזה, אז נתתי לו, הוא בחור טוב. הוא שומע ככה ונעשה לו... בשרו נעשה חידודין, ואז הוא פונה למטרים ואומר לו, תשמע, אתה כולך הצלחת להשיג את התורם הזה בזמן שעבדת אצלי, נכון? לא היה לך אותו קודם. איך מצאת אותו? כי נתתי לך אני משכורת, פלוס בונוסים, היה לך זמן כל היום לטייל ברחובות, בשווקים, והשגת את הבן אדם הזה. אבל האמת היא שיש לי על זה זכויות, זכויות. בזמן שאתה היית בחופש, זאת אומרת, בזמן שאתה עבדת אצלי, אתה יצרת את הבן אדם. אני שילמתי על זה. אז מה אתה לוקח לי אותו? מה עונה לו המטרים? מה, אתה, התורם הזה שייך לכיס שלך? כאילו, אף אחד לא יכול לפנות אליו? ואם יפנה אליו איזה אחד משס וירצה להתרים אותו, אז מה, תגיד, לא, זה שלי, אל תיקח אותו, זה שלי. רגע, ומה הוא יענה? ואם, מה, אין לו בחירה חופשית? ואם הוא רוצה לתרום למקום אחר, אז הוא לא יכול, אז אסור לו? ואל תהי שאלה הזאת קלה בעיניכם. משום שעל דה יש הרבה מאוד סכסוכים בין בתי חב"ד למטרימים. מה אתה מעצור? זה הסיפור שלהם. תרומות. כן, כי הם היו הולכים חוץ לארץ, היה להם קהילות מסוימות שהיו תורמים סכום מסוים, ומדה היה לוקח משם, וברגע שנעשה הצולל, אתה לא לוקח, אז אתה תקבל חלק ואתה תקבל חלק, אז מה אתה קם ממנו? עד עכשיו הוא נתן לי מיליון שקל, עכשיו הוא נותן לי חצי מיליון לעצמי, גם לך. היום דריקו אותם זה. טוב, אז אתה אפילו יכול להביא לנו תקדים של מדה והצולה, אז בוא נשמע, מה... שם השונה, אבל שם הוא בא לבד. וגם לזקה היה קצי בו בקצה. זה לא אותו דבר. אני אגיד לך למה הדבר דומה. אם יבוא מישהו אחר לאותו גביר, אז זה בסדר. לא מישהו אחר. אבל אם אני, כשאני הגעתי אותך, כשהגעתי אליך, אני עבדתי קודם, אני גם כבר מכיר אותך, אני יודע שאתה תורם, אני יודע שאתה תיתן לי, אני אבוא אליך, אתה תיתן לי בכל מקרה. ואני לוקח את הכסף הזה ומעביר למישהו אחר, זה לא נראה טוב. אם הוא אמר לו בפועל שאני בא למקום אחר, מה... אז הרב מוטי אומר שזה לא נראה טוב. אוקיי. בגלל
אותו עשיר הציב לעצמו לתרום סכום מסוים. ברגע שבא בן אדם אחד, הוא קיבל את כל הקופה. ברגע שבאו שניים, אז קיבלו חצי חצי. הרב, בפועל אני חושב שמותר לו לעשות את זה, כאילו, בפועל, זה לא בן אדם שלך, אתה לא אומר, אני מתחיל את הבן אדם, רוצה להגיד, לא יצרת את הבן אדם. הוא עכשיו חבר שלי, הוא תורם בגללי, שאני יש לי קרוב בשבילי טוב. כן. כבר לקחתי את זה לפה, כבר לקחתי את זה לשם, לא שאתה הבאת את הבן אדם, אני לא מביא את הבן אדם, אתה איך את הבן אדם, אתה סודד, זה שלך הבן אדם. עכשיו מעט בא באופן גבוה, עכשיו הוא מבין שיש שני, יגיד לו, זה השגת גבול. כנסת שלי. אבל הוא לא המציא את בית הכנסת, פה הוא רוצה להגיד, את בית הכנסת אף אחד לא המציא, בית הכנסת שייך לכל הציבור. לעומת זאת, אני הצלחתי להביא את הבן אדם הזה להבנה והכרה שצריך לתרום. תפקתי לזרום אליה, אתה יצאים לה בביתה. כן, אבל מה, אני הצלחתי להביא. הראשון. השנורר, כשהוא היה בשליחות של הבית חב"ד. בסדר, אבל עדיין, זה השנורר עשה, זה לא הבית חב"ד עשה. בסדר, אז הוא גילה את הבית הכנסת, אף אחד לא ידע מזה. הוא גילה, טוב. לא בדיוק ככה, אלא למשל שעות מסוימות של תפילה. למשל, יש כאלה שבאים אלינו פה בבוקר, הם יודעים למשל שאנחנו מסיימים בשעה 7, אז הם יודעים שבאים פה ל-7, הם יודעים שפה הם לא יבואו, כי פה אין, ופה הם לא יבואו, כי פה זה הרבה יותר מוקדם. אז הם יודעים שהם באים ל-7, אז אם הוא מספר, מישהו מספר לו, אומר לו, שמע, את הכנסת הזה מסיימים ב-7, אתה בוא לשם, יש לך משם איזה כך וכך שקלים. זה כאילו... והנהלים יודעים. טוב, אז תראו, מה שאני מנסה לספר, אני מנסה לספר הלכה אחרת, ומההלכה אחרת אנחנו נגיע לזה. מה הלכה אחרת? כתוב בחושן משפט, שבסימן נון וב, סעיף ה, כותב שם הרמו, מה יקרה אם יבוא, אני, ראובן, נקרא ראובן ושמעון, ראובן, יש לו, הוא יזם, אבל היזם הזה אין לו כסף, הוא צריך להשיג כסף מכל מיני אנשים. יש לו איזה גוי אחד, לראובן יש איזשהו גוי עשיר, שהוא מצליח לעניין את הגוי העשיר הזה בכל מיני יוזמות, כל מיני עניינים. והגוי נותן על מנת לקבל אחוזים. שמעון גם כן יזם. והוא עכשיו שמע שיש איזה גוי אחד, אז הוא רוצה להרוויח מהגוי הזה. איך? הוא ילך אליו, יעניין אותו במה שיש לו, ואז הגוי באופן טבעי הסכים, והוא לא נתן לראובן את כל מה שהיה רגיל לתת לו בשביל היזמות שלו, אלא נתן לו חצי, הוא משקיע חצי אצל ראובן, חצי אצל שמעון. האם ראובן עשה משהו שהוא אינו נכון? פי הלכה. איך קוראים לזה בהלכה? קוראים לזה מערופיה. כאילו, לקחת לי את הפרנסה שלי. האם זה תקין לעשות את זה או לא? אז הרמו מביא שם שתי דעות. דעה אחת אומרת זה אסור. הגוי הזה היה שייך לו. זה דעה אחת. הדעה השנייה אומרת בסגנון הזה. כל הכסף של הגוי יש לו דין הפקר. לא הפירוש שמותר לי לגנוב מהגוי, אבל הנכסים של הגוי והיכולת להרוויח ממה שהגוי עושה, זה דין הפקר. מי שבא ראשון זוכה. בא ראובן, הגוי ישקיע אצלו, הרוויח ראובן. יבוא שמעון, הגוי ישקיע אצלו, הרוויח שמעון. אז יש פה קודם כל מחלוקת. המחלוקת הזאת היא לגבי גוי והשניים, זה לכאורה אותה מחלוקת ממש. לא אותה מחלוקת, אותה מחלוקת, כן, אותה מחלוקת בין הבית חב"ד לבין הגובה כספים, לבין המטרים. זה אותו דבר. אז קודם כל המטרים יכול להגיד קימלי, כמו הדעה שאומרת שזה מותר. אבל אני רוצה להגיד יותר מזה. גוי יש לו בחירה חופשית? איציק. לא, אין לו בחירה חופשית.
יש לו בריאה חופשית רק בשבע מצוות שלו, אבל סתם, בגדול, בעניינים, אין לו בריאה חופשית. אז אפשר להגיד שאותה דעה שאמרה שאסור לעשות את זה, היא אמרה את זה ביחס לגוי. משום שאם אתה לא תוציא מהגוי, אם אתה היהודי לא תבוא ותוציא מהגוי, הוא באופן אוטומטי ילך וייתן למי שהיה קודם. אבל אם זה יהיה בן אדם יהודי, ביהודי יש לו בחירה חופשית, אז אתה רוצה להגיד לי שאתה יושב על העשיר הזה ואתה שולט עליו שליטה מוחלטת? מה פתאום? אין לך שום שליטה על העשיר הזה, ולכן אין לך עם זה בעיה בכלל. אז לכאורה, משני צדדים לא יוכל לבוא ולהגיד, בעל הבית חב"ד לא יוכל לבוא ולהגיד, אני דורש שהכסף יהיה בשבילי. אני דורש שהתורם הזה לא תיקח ממנו כסף. עכשיו אני בא ושואל אתכם שאלה אחרת. חבר'ה, תתעוררו. מה יקרה אם מנהל בית חב"ד קלט את העניין מראש והוא מחתים את הגובה, כל האנשים שאתה הצלחת להשיג בתקופה שעבדת אצלי, סוכה לגבות מהם? האם זה תופס או לא תופס? אני לא נתתי, אתה עושה את השמו. עליך להביא כל תורם לבית חב"ד, להביא לי את השם. תנאי ראשון. תנאי שני, אין לך רשות להשתמש ברשימה הזאת לצרכיך האחרים אם תרצה, אם תעזוב. לכאורה כן, אם אתה חתמת והסכמת לפני שהתחלת לעבוד, הסכמת לתנאים האלה. אבל יש לנו כלל, כשאתה עושה הסכם, נתן לך, הכלל אומר, אדם יכול להקנות דבר שבא לעולם. דבר שעדיין לא קיים, לא יכול להקנות. הכסף העתידי הזה והגבייה מהעשיר הזה היא לא קיימת בעולם. אבל הוא מכלל אותם אמיתים שקיים. כי הוא לא, הרי אם הוא היה הולך עם כלום, הוא לא אמר על מה הוא יגוב. ופה כנראה יש מקום עם מוניטין. זה הקנייה שלו. על המוניטין הזה הוא מסתובב. אתה אומר מוניטין. מה זה מוניטין? איך אני מתרגם את זה? דבר שאני לא יכול למכור אותו, אז איזה מוניטין יש לו? מוניטין זה כמו, הרב לימד את זה פה פעם. כן, כן, נכון. אני מודאג שקונים את ה... יש קניין רוחני שלו. יש קניין רוחני, איפה פה המוניטין? הבית חב"ד הפעיל. אנשים אומר, אני מהבית חב"ד הזה, לא כמו אדם שיבוא מישהו אחר. לא, בסדר, יבוא בשם של מישהו אחר ויגבה, זה ברור. הוא לא ישתמש בשם שלך, ברור. הוא לא ישתמש בשם של הבית חב"ד להוציא כסף, זה ברור. אני אומר, הוא גייס את הבן אדם הזה מכוח זה שיש לו רוטה להגיד שהוא בא לשם ההוא, ואז נפתח הדלת אליו, ואז עם הדלת הזו הוא משתמש עכשיו למקום אחר. פה זה אני. לא, אבל כשהוא יבוא אליו בשביל מקום אחר, הוא יגיד לו, אני ממקום אחר, זה בשביל משהו אחר, הוא לא יגיד. אז יש לנו כלל. הרב איציק טוען שיש פה כבר עכשיו משהו. אני טענתי שזה דבר שלא קיים. הוא אומר עכשיו יש, אבל כדי שיהיה עכשיו משהו, זה צריך להיות דבר שניתן לקחת אותו באיזושהי צורה ולמכור אותו, שיש לו שוק. לא, שיש לו שוק. למשל, אתה יש לך רשת חנויות, בוא נגיד למשהו טוב, למה יש לך רשת חנויות? לממכר מה? בורקסים. ויש לזה שם מאוד מאוד טוב בעולם. עכשיו, אתה בא מוכר את כל החנויות, עם הטבחים ועם הזה, האופים והכל, קר למישהו. יש לזה מוניטין. עשיתי שם. אז השם עולה לך עוד 100,000 שקל. זה אני מבין את ההיגיון. מכיוון שהשם הזה מתורגם לכסף.
אבל פה, איך אני יכול לשווק את השם של הבית חב"ד על פעם שניגש פעם לאיזה גביר והוציא ממנו כסף? זה לא דבר שאני יכול להעביר אותו, זה לא, אתה לא יכול לתפוס אותו ולהעביר, אין פה מציאות. יש מוניטין שניתן למכור, זה לא ניתן למכור. אבל אני משתמש בכלל אחר. אבל אתה שאלת שאלה אחרת, אמרת שאם הוא מחתים אותו. מחתים. נכון, אבל על זה שאלתי שאלה, אבל גם אם אני מחתים אותך, אם אני מחתים אותך ואני אומר לך, מוטי, מה שיהיה לך, אם יבוא, אם זה, אם יקרה, אז תביא לי. זה דבר שלא בא לעולם, איך אנחנו יכולים... אם אתה עובד, אני משווק את זה שום מוצר. אני מוכר כלים חד פעמים. אתה בא עובד, אצלי בתור סוחר. אתה הולך ומוכר, ויש לי מתחרים. אתה פרסת את השוק והבאת עוד לקוחות. מחר אתה תעבור למתחרה שלי. אתה תיקח את כל הלקוחות שלי ותיקח את זה למתחרה. אז אני מראש מכתיב אותך, אבל אני אומר לך, אדוני, אתה שעבדת אצלי. את הלקוחות שלי, אתה לא יכול להשתמש בהם, איך שנים, שנתיים, שלוש. אבל אני צריך להגיד גם על עצמי. נכון, מוטי, הרעיון שאתה אומר הוא מאוד ברור. אני שואל שאלה הלכתית, לא שאלה רעיונית, השאלה, איך אומרים, אתה 100% מה שאתה אומר. אבל מבחינה הלכתית, איך אני יכול להוציא, איך אני יכול לחייב בן אדם על דבר שלא קיים? אז באמת אי אפשר לחייב בן אדם על שלא קיים, אני יכול לגרום לבן אדם לא... אני מקנה לך דבר שלא קיים, אני מקנה לך זכות שעתידה להיות. אלא אני יכול לגרום לבן אדם שהוא מקבל על עצמו כמו נדר, שבשום פנים ואופן הוא לא ייתן את השמות האלה ולא יעבוד עם השנות האלה. זה מה שאני יכול לעשות. איך אתה יכול לעשות את זה? אני מחתים אותו על זה. לא, זה אותו דבר כמו עם הסוחר, שהכתים את העובד שלו, שלא... זה אותו דבר. בתורת נדר, לא בתורת חובה. בתורת נדר, כן. כאילו בוא נשאר לי, תבטיח לי שלא תלך אליי. טוב, אז אנחנו נסכם, אני ממשיך הלאה, נסכם. אדם שעבד לבית חב"ד, והבית חב"ד מעוניין להרוויח, וגם האדם הזה מעוניין להרוויח, והוא הצליח להשיג אנשים, אז המטרים יוכל להשתמש עם התורמים אחר כך, אם הבית חב"ד לא עשה איתו תנאי. ולבית חב"ד אין עילה לבוא ולהגיד לו אל תשתמש, מכיוון שהאנשים לא שייכים לו בעצם, וכמו שהבאנו את המקור לזה, מסימן נ"ו סעיף A. עכשיו אני רוצה לדבר משהו אחר לגמרי. כל אלה שהתחתנו, ברוך השם, ואלה שבעזרת השם יתחתנו בקרוב, אז בהזמנות החבדיות, מסתם אתם קראתם את זה, ותימנים זה עם של דייקנים. אז הם דייקנים. בהזמנות כתוב, החופה תהיה בשעה החמישית. ואז הם עושים כוכב, וכותבים למטה, החופה תהיה בשעה 7, שעה 8, מתי שנוח, מתי שרוצים. וגם זה המלצה בלבד. ומאיפה אני יודע שהתימנים באמת השתכנזו? משום שהם דייקנים. אבל כשזה מגיע לחתונות, אתה יכולים לרוץ לך שעה ורבע קדימה, שעה ורבע אחורה, כאילו, בלי להניד אף, אני מדבר על חבדניקים. כאילו, תלוי, אבל זה קיים. וזה יכול להיות לך רשום שעה, והשעה הזאת אפילו המלצה היא לא. כלום. אני שואל את השאלה, אני עכשיו שואל באמת, שכתוב בהזמנה השעה החמישית, זה דבר שצריכים לעמוד על מה שכתוב שם? כתבתי שעה חמישית, זה דבר ש... מה? זה כאילו בתור... זה נוסח כאילו של הרבי השעה, זה השעה היא רק... לא בגלל שזה השעה. זה הנוסח, אבל... מה זה השעה? אז אני אגיד לכם, כל פעם שחבדניק מדבר, אז הוא מדבר ככה, השעה החמישית, זה בגלל שזה השעה, זה משהו רוחני, זה איזשהו עניין, זה איזשהו זה, תמיד זה ככה אומרים לי. לא, זה לא זה. ולכן, אה? זה לא זה משהו רוחני, מה שהיה זה נגלה, אבל זה כמה שהיה צריך להביא היה.
היה בזה איזשהו עניין, או שהרי בראיית עשה עניין, אבל למעשה, כותבים את זה בהזמנה, וזה כאילו לא... זה מילה פקטיבית. זה מילה פקטיבית, זה לא משהו אמיתי. באיזה שעה זאת? שעה חמישית, אולי זה מחצות היום, השעה החמישית מחצות היום. אוקיי, אני מבקש להגיד לכם דבר מאוד מעניין שאני חושב שלא שמים לב אליו. כשהרבי בשיחות שלו מדבר על זה, הוא מספר את הסיפור של החתונה שלו ומספר את השעה החמישית, אז הרבי כותב במפורש, היה כתוב זמן החופה בשעה החמישית בערב. ואחר כך הוא ממשיך, החופה עצמה נערכה אמנם בלילה, אבל קבלת הפנים דייקו שתתחיל בשעה החמישית. מה הוא רוצה להגיד כאן? הוא רוצה להגיד שגם כשאתה כותב על משהו, איזושהי שעה, משהו מתוך מה שאתה אמרת צריך להיות אמיתי. אז זה לא סתם שמרביצים את המילה, וזה כוכב, והשעה החמישית הפכה להיות שעה שבע או שעה שמונה או לא יודע מה. מה רוצה להגיד שאני כותב על שעה חמישית? לא, הם צריכים משהו באותו זמן לעשות. לא, כי... אז שיעשו קבל הפנים בשעה החמישית, כמו אצל הרבי. אי אפשר כאילו לשקר, צריך להיות משהו אמיתי בתוך העניין. אתם אומרים מתארגנים. אני אשאל אתכם שאלה אחרת. לא אפשר להסביר מה זה שעה חמישית. שנבין מה זה, זה לא שעות של השעון. לא, בפשטות זה השעה החמישית, אתה לוקח את היום, אתה חוצה אותו, יש לו חצות, וסופרים 1, 2, 3, 4, 5. חצות מהזריחה. מחצות היום, שעה חמישית, מחצות היום. מהזריחה. השעות זה מהזריחה עד השקיעה, יש לך 12 שעות זמניות. וזה משתנה מקיץ לחורף. 12:30 בערך, מה זה, 1? חצות, היום? חצות. קרוב, כן. 5:00 שעה חמישית, חמישית, כתבו שעה חמישית. מה אתם עושים בזמן? אתה מדבר. זהו, אבל ואיפה אני יודע שזה נכון? משום שהרבי באותה שיחה כתב שם למטה בהערה, הם מוסיפים מוספות מהקלטה או ממשהו. ולא כמו שנהוג כאן, שכותבים שעה פלונית ובפועל מתחילים לאחר זה. כאילו, אצלנו, הוא רוצה להגיד אצלו, היה כתוב שעה ועמדו בשעה לפחות בנושא מסוים, בעניין מסוים. עכשיו, מה אומר פה הרב דובר? הוא אומר, זה הצילומים. בשעה החמישית היו צילומים. זה היה שם, בכלל הצילומים. לא משנה, אבל היה. אבל אין שום קשר בין הדברים, כאילו. אין קשר. עכשיו, אנחנו מדברים למשל על קבלת פנים, יש לזה איזשהו גדר שנוגע קצת להלכה. למה? אם יש לך... שנייה, אני אסביר. של המאמר וכל זה, שזה היה משהו לפני. זה יותר שעה. לא, זה לא תחת, אבל עשו שעה שלוש. עכשיו בשני חמלים בשביל השעה חמישית. כן, הם עשו בשעה חמישית. אני אעשה דוגמה, בגלל שהרבי ככה. לא, זה אולי חורף אולי. לא עשו בישיבה, הם עשו בישיבה. כן, בישיבה. זה חריג, איך עושים אולי יותר? רק רגע. חתן, ביום החתונה, הקהל אומר תחנון בבית הכנסת? לא. ומה יקרה אם החתן הזה מתחתן בלילה בכלל? אז בערב הוא אומר תחנון או לא? אומרים תחנון או לא? לא, כל היום שרואים חתן, היום חתן ביום חתונתו, חתן ביום חתונתו, כל הזמן האנשים אומרים. בבוקר או במימה? בבוקר. בבוקר, כאילו, הרי זה בערב, בבוקר שואל. בבוקר שומעים, שיהיה שלו. בבוקר. לא, מקובל שחתן ביום חתונתו לא אומרים תחנון. אבל השאלה היא, אם הכל נעשה מאוחר יותר,
אז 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 מה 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 זה? זאת אומרת, אם אז אין פה כלום, אבל חלק מהפוסקים טוענים, חלק מהפוסקים טוענים שאם הקבלת פנים לחתן הייתה מבעוד יום, אז זה תפס משהו. ואני רוצה למצוא רמז לזה במה שכותב פה הרבי, החופה לא הייתה בשעה החמישית, אבל הקבלת פנים הייתה בשעה החמישית, אז זה תופס משהו, זה נחשב כאילו חופה. מה אתה צוחק? אנחנו נעשה לך הזמנות עם השעה החמישית בסוף. יש לי סנגוריה, יש לי סנגוריה. איפה כתוב חמושים? ביציאת מצרים, בחמישית. בחמישית. ושם הקדוש ברוך הוא אפילו אמר, קח חצות הלילה, ודע שהם חבדים. למה בזה? הם לא יעמדו בזה. מה הם? בדיוק אף אחד לא אהבה. טוב, אז לענייננו, אני רק מאיר את תשומת הלב, שכתוב איזושהי שעה, צריכים משהו לקיים. עכשיו, אני לא יכול להגיד שהצילום תופס כאן, כי זה צריך להיות משהו שתופס מבחינה הלכתית, כי אחרת... אחרת זה אור ופרח, זה סתם. אבל מה זה שאתה... אור קבלת פנים חתונה, לא בא לי שמקבל אורחים. אם אני אקבל אורחים, נגיד אם מגיעים אורחים. אני פה לא עושה עכשיו את המעברה, כי הם מגיעים אורחים ונפים להגיע לאולם אנשים. זה נקרא עליהם חלק מהגדר של חתונה, להגיד שזה חתיד כאילו. מה זה קבלת פנים? מה זה שקבלת פנים? אבל שהחתן יהיה שם לפחות. מה זה שעה חמישית הוא נמצא? בקיץ? כמה זה שעה חמישית הוא נמצא בקיץ? נמצאים. חמש אחרי צהריים? חמש, שש נמצאים, ויש אנשים וחמש. לא יודע, מתוך הניסיון שלי בחופות וזה, זה לא. לא. ההורים של עכשיו. גם ההורים לא. היה חתן אחד, הוא לחץ עליי מכל הצדדים, תבוא, לא, בשעה הזאת אנחנו מתחילים בול וזה, תבוא, תבוא, תבוא. מה זה, אתה יודע, איזה לחץ. אמרתי לו, עזוב, אתה אומר זה, אני אבוא שעה אחרי, עזוב, לא. לא, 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 אני הגעתי, הייתי הראשון באולם. לא הורים, לא חתן, לא קלה, לא זה, הכל עולם כמנהגו נוהג. אני באתי בשלושה אחרים. אני אגיד לכם משהו, שזה אחד הדברים, יש דברים שהחסידים עושים בדיוק כמו הרבי, אבל הנושא הזה של השעות, יש להם הרבה מה לתקן, כי אצל הרבי השעות היו שעות. היו שעות מדויקות, כן. אצלנו בבית כנסת הזה, מבחינת שעות, זה לא עבד. בול. הכל בול. יהיה מתחיל עם שני אנשים, לא אכפת לו שאין בניה. זה רכבת, הרכבת בזמן היא נוסעת. אם עלו שניים, אם עלה אחד, אם לא עלה אף אחד, מה זה משנה? שלנו פה זה לא כמו עבד. פה מתחילים בזמן הזה. השנה לא. בזכות זה יש לו 20 מתפוללים. בדיוק, אני רוצה להגיד לך שזה... לא, אבל זה נכון, זה נכון. זה הנוסחה להצלחה. אם אתה מתחיל, ככה... אז האנשים מאבדים אמון. האנשים מאבדים את האמון. אנשים גם יתנהגו ככה וככה. אבל אם אתה לא מגיע בזמן אמון. אם אתה תהיה בזמן... הרב משה... אשר, הייתה. אשר. האנשים מאבדים אמון. פורים. רק חשבו. איזה תימנים היו. חבל, כי הם היו מחכים. טוב, אני עובר לשאלה אחת בנוגע לחג הפורים. מי שמסתכל על המשלוחי מנות, איך אומרים, המאורגנים שמוכרים, המשלוחי מנות ה... נו, נגיד של צח או של, כאילו, הממתקים. אז יש לך שמה, לא בדקתי כאילו, לא זוכר ממש, אבל יש לך שם איזה שקית ביסלי של 18 גרם. אחר כך יש לך שמה עוד איזה, מה? איזה ופלג קטן של 18 גרם. ועוד שתי סוכריות, אחד על מקל ואחד על
בלי מקל. יש בקבוק קטן. יש בקבוקים? לא, יש בקבוקים. ודף של זה. דף של מצוות אחת. השאלה היא האם יוצאים בזה ידי חובה שמשלוח מנות. אוזן אמן, נכון. נכון, יש אוזן אמן, יש אוזן אמן. עכשיו, כדי שיהיה כזית, אני צריך 27 גרם. קודם כל, אם אנחנו מדברים על לצאת ידי חובה, אז צריך שיהיה כזית בכל המשלוח, כזית. כל המנות ביחד צריך שיהיה כזית. זה מה שנקרא מינימום. יש דעות שאומרות אפילו פחות, אבל מינימום כזית. אז פה יש לך כזית גם במשקל וגם בנפח. יש לך כזית. אני מדבר איתך על משלוח מנות שלא נותנים משקה. משקה זה כבר עוד דבר. זה כבר עוד דבר. אבל יש דעות, והרבי מביא את זה בשיחה גם כן בשנת תשל"ו, שיש עניין שכל מנה תהיה כזית. אז ברגע שיש לך למשל ביסלי של 18 גרם ויש לך עוד אוזן אמן, אוקיי. יכול להיות שיש שם אפילו שתי מנות, אבל לא בטוח. מזונות יש לך כזית, אבל השני... אין לך כזית. שתי כזיתים לכאורה אין לך. אולי בנפח יש לך שתי כזיתים, אבל לא בפועל. אבל כזית אחד בשביל לצאת ידי חובה יש לך, אוקיי? עכשיו, כשאתה נותן מתנות לאביונים. רק רגע, דיברנו על אוזן אמן. אוזן אמן מן התורה מניין. אוזן ששמענו בסיני. כאילו, מאיפה נולד האוזן אמן? כן, אבל למה, לקחת אוזן, שמת בו, סגרת אותו בזה וקראת לו אוזן אמן? בדיוק, אוזן אהרון הימני. כי כתוב... מה? באמן כזו אגדו. כן, אבל איפה זה כתוב? במדרש כתוב שכשהמן חזר אחרי שהוא הוליך את מרדכי, והוא חזר הביתה, הוא חזר ואוזניו היו כתופות. זה הלשון. אז מי כאן הרמז? במדרש. כן, אוזניו היו כתופות, יורדות למטה. עכשיו תסביר לי, כאילו, מה, איך, למה האוזניים של בן אדם כתופות אחרי שהוא מתבייש, כאילו, מה זה? מה הקשר בין הדברים? לא, כלב, הוא רוצה לסתום את האוזניים שלא לשמוע מה שמצוחק איתנו. אוקיי, הסבר אחד, הסבר שני. אוזניו מה? כתופות. כתופות? כן. כתופות, עכשיו, על פי קבלה וסוד, הסיבה של האוזן המן זה מפני שהסוד של הניצחון הוא היה מכוסה ונעלם. אז כאילו מכניסים את המילוי וסוגרים אותו, בחוץ אתה רואה משהו אחד, בפנים היה משהו אחר, אה? אז יש פנים שיצא. היה? אני אומר, יש עניין שיצא הפנים. כן, שיתגלה קצת. זה דווקא אוזני המן הלא מוצלחים. אוקיי, אני חוזר עכשיו לכסף. כמה מתנות לאביונים צריך לתת? זה מי שנותן בהידור. מי שלא נותן בהידור, כמה... יש ארוחה. אז קודם כל במינימום כותב הרמוק פרוטה. פרוטה, שתי פרוטות.
מסטיק. זה רואה. אתם באמת באווירה של פורים. לא, אבל ישנם, למתנות לאביונים יש שתי סיבות. הסיבה שאתם אומרים זה סיבה אחת בפוסקים, כדי שיהיה לבן אדם לקנות סעודה, אבל בשביל סעודת הפורים. אבל יש טעם שני, בגלל שהאמן אמר שאנחנו נפרדים ולא אכפת לנו וזה, אז אנחנו רוצים להראות שאנחנו באחדות. אז לפי הטעם של האחדות, אתה לא חייב לתת סכום של ארוחה, אתה יכול לתת סכום קטן יותר. לכן כותב הרמו, שמעיקר הדין מספיק לתת פרוטה. נפקה מינה, כשאתה הולך למבצועים, פה אתם יוצאים לחיילים, אין לכם פה בסיסים, או שיש? יש, יש. אז אתם יוצאים מפה לבסיסים? כן, אני רוצה להוציא מולבה, במשמר הגבול. זה פחות מחנוכה, אבל יוצאים. אז כשהולכים למשל לחיילים, ואתה רוצה לתת להם, לזכות אותם במתנות לאביונים, אז כמה תיתן להם? תיתן להם כדי סעודה? זה הרבה כסף. אז כמה תיתן? אתה נותן 20 אגורות. מה אתה יכול לתת? כאילו זה קשה לכל חייל שהוא צריך לתת שתי מתנות, לשון רבים, מתנות. לכל אביון מתנה, זה קשה. בישיבה נתנו לנו דולר. דמי פורים. כן. זה דמי פורים, אני מדבר איתך עכשיו מתנות לאביונים, זה שני דברים. חיילים זה אביונים, לא הבנת, אני רוצה לזכות שהוא ייתן מתנות לאביונים. אני שם לו קופה, לא, מה פתאום? אני שם קופה ואני נותן לו 20 אגורות, שים בקופה, אני רוצה לזכות אותו במצווה. כמה אני צריך לתת לו בשביל שיזכה במצווה? אחרי שאנחנו, יש לנו את הבסיס, אז אנחנו יכולים להגיד גם כדי סעודה. אז אני זוכר בישיבה היו מחליפים את הסעודות. בארוחת בוקר, אחד עם השני, שזה מה שבגמרא כתוב שהיו עושים האמוראים, היו מחליפים אחד עם השני. זה עשינו כשהיינו במבצעים. אמרו לנו, תחליפו ביניכם את השקיות האלו של המשתעמנות, ככה יצאנו את החובה. כן. מה אתה אומר? אז בקופה היא שבה היה מה לאכול, אז הם מחליפים. אבל עכשיו... נכון, זה לא... ברור שזה רק דיעבד. עכשיו השאלה היא... אז כמה אני צריך להחשיב את המנה? מה זה מנה? אוכל. פלאפל, כמה עולה בכפר סבא פלאפל? לקראת. 17 שקל. 20 שקל. וואו. זה בכל 10. 12. יש גם 10 ערבים. לא, 12, הוא הילד המחיר. הוא הילד המחיר. אבל הוא לא טעים. הוא טעים מאוד. חיים לא קנו את זה, אני לא יודע. טעים מאוד. 10 שקלים. אז אם אני עושה מתנות לאביונים של 10 זה, אז אני פותר את הבעיה בזה. אני נותן 20 שקל, 10 לכל עני, פותר את הבעיה. הבעיה היא שבפלאפל אין לך סעודה עם יין ובשר ודגים וזה. כמה תעלה לי סעודה עם בשר ודגים ויין? שוארמה עם כוס יין. זה יקר. 18 שקל, כוס יין. במסעדה כמו חברה, לא היית במסעדה. כן, אבל זה יין מיוחד או יין... כוס יין, ומה שאמרת, שאמרנו משהו, 50 כמו קורבלינות. כמה? 150 שקל. יש בקבוק ב-150, יש יותר. כשאתה קונה ב-50, 40 ושוב, לא מ-50. מה פתאום, הוא קונה לי ב-20? לא משנה, אני אומר, אני אפרגן עוד. הנה היינן שלנו. אבל אפרגן. הוא דיבר על מחדה. אז תביאו איזה מגש פיצה. הלאה. אז סגרנו עניין. מי שרוצה לתת, אתם לא שמתם לי מחיר. אני חושב 50 שקל. 2 פעם כפול 2, 100 שקל. הכל ילד. לכן. לא, לכן עכשיו אתה מבין, למה אמרתי את כל המידות הללו? למה אמרתי פרוטה, ואחר כך עשיתי 10 שקל, ואחר כך הגעתי ל-50 שקל? כן, יישר כוח. 50 שקל זה
תזכיר למצוות. אה? לא, דיבר על כסף ודגים, שבועיים. זה כבר דמי פורים. אחד, זאת אומרת, אתה צריך לכל ילד להכין לנו 100 שקל, אם אתה רוצה בידור. לכל אני אתה צריך לתת צדקה לפי העידור באופן שהוא יכול לקנות סעודה, ולא סעודה של אשל ולחמניה או פיטה, אלא סעודה של, אמרתם, שוארמה ויין וזה. זה כאילו 50 שקל? זה הרבה כסף. זה מעודה. אז זה הכי הכי מעודה. אז אני אומר, תגיד לילדים שאתה נותן להם את הבסיס. היא, לא, 20 אגורות. את ה... 10 שקלים זה 20 שקל לילד. 20 שקל לילד. כמה עולה פיתה ואשל? לא, אז שניים, פעמיים. אני חושב שאתה יכול לקנות אותו יותר בזול, אבל יש יותר יקר, לא? לא, אשל, אשל ופיתה. לא, חס וחלילה. הרב אשר, אתה רוצה... אני לא אמרתי את זה. לא. אני... נתתי לך את השלוש מידות, מה אתה רוצה? טוב, עכשיו מחצית השקל. המנהג של האשכנזים כתוב שלוש מחציות של אותו המקום, של אותה מדינה. זה יוצא שקל וחצי. ויש את מנהג הספרדים שזה יהיה מחיר של 20 גרה שקל, מחצית השקל 10 גרה. זה בערך 24 שקל. בדיון. לאחד. לחצי שקל. לחצי שקל. של פעם. של פעם. זאת אומרת, 60, 72 שקל. או 30 שקל. לכל בן אדם. 72 שקל. למה הגעת לזה? 24 לבן אדם, בערך. אתה לא נותן שקל, אתה נותן חצי שקל. 20 גרה שקל. 10 גרה, מחצית השקל. שלוש חצאים? לא, שלוש חצאים זה מנהג האשכנזי. בדיון הוא במקרה הזה. אוקיי, אז אם אני הולך לפי המנהג הזה, אז שלוש חצאים של אותו מטבע באותו מקום. כן. אם אני הולך לפי הספרדים, אז זה מחצית שקל אחת, שזה 24 שקל. עכשיו, יש כאלה שהתרגלו שהם עושים מחציות של רובלים מכסף. או מחציות של חצי דולר מכסף. ברוסיה זה גרושים. מה הבעיה? לא, מכסף, מכסף, כן. למה רובלים? אז אני אומר לך שבתור ילד, אני זוכר, היו מביאים רוסים את החצי רובל שלהם. ונותנים לנו לעשות עם חצי רובל. מטבע מדינה, לא? נכון, זה לא מטבע מדינה. אחר כך השתכללו, עזבו את הרובלים, הפכו להיות אמריקאי. חצי דולר של כסף. אני גם כן, איך אומרים, נדבקתי בזה, הלכתי לקנות בבנק חצי דולר מכסף. אני חושב שאז זה עלה לי 15 דולר, שלוש מחציות, 5 דולר כל אחד מכסף. כן, בשנות ה-60 כל המחצית דולר היה מכסף. כן, אז יש לי אותם, אבל אני לא עושה איתם. למה אני לא עושה איתם? משום שעל פי החוק פה במדינה היום, אם אתה נכנס לחנות ואתה משלם בדולרים והוא לוקח ממך, זה לא תקין, לא חוקי. עבר על החוק. בעבר... בעבר פה במדינה, מי זוכר את התקופה הזאת שכל המחירים של הדירות היו בדולרים? כל דבר היה הולך לפי דולר. לא השתמשו במטבע. לא. בגלל עכשיו. נכון. עשרות שנים זה היה ככה. הרבה לפני 2008 נחקק חוק. גם השכירות הייתה בדולר. הכל היה ככה. ואסרו לעשות את זה. והגיע מצב שאתה רוצה, אתה צריך להגיד
בסכום של בסכום של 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 כסף ישראלי. אותו דבר בעל חנות היה שמח בימים ההם, בעל חנות היה שמח לקבל ממך דולרים בשחור. תבוא תשלם לי בדולרים. היום תבוא תגידו לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, אין לי מה לעשות עם זה, אני צריך לרשום. אני צריך להכניס בקופה, יעשו לי בדיקת מלאי בסחורה, יגידו לי זה איפה הכסף הזה הלך, לא שייך, אני לא רוצה. אז אני טוען שאחרי שזה כל כך נעשה ברור שלא משתמשים יותר, עוד מילא בתקופה ההיא שעוד שיחקו קצת עם הדולר. זה לא קורה כלום עם הדולר. טוב, זה כבר אתה מדבר בסברות אחרות. כן, אבל כבר לא, הוא לא שמיש, מכיוון שהוא לא שמיש, אתה כבר לא יכול לעשות איתו, כמו שאומרים, את ה... לצאת בו ידי חובה. מה שנהוג לעשות, אז שקל וחצי, כן? למעשה, ויש... הנה, תיקח למשל רב חיים נועה. הוא כותב שהמנהג היה לקחת את המחצית השקל של הטורקים ולעשות איתו, מכיוון שהוא היה מכסף. אבל אנחנו צריכים להבין שגם מה שרב חיים נויה אמר, אבל בזמנו הכסף הזה עוד היה עובר לסוחר ברמה מסוימת. נפוליונים, היה עוד קצת שייך. אבל בזמננו החצי דולר לא שייך בכלל. טוב, למי נותנים? גם הבעל, גם האישה. גם הילדים, לכולם, רצית שקל. אלה קטני קטנים שלא יכולים לתת בעצמם, אז האבא נותן בשבילהם. ברגע שהוא נותן בשבילהם, לא, כל שנה הוא צריך לתת. עכשיו, האם אפשר לתת את זה מכספי מעשר? וזו שאלה כללית. זו שאלה גם על המחצית השקל. כן, אני אענה. זה נכון גם ביחס למתנות לאביונים של פורים, וזה נכון גם ביחס למשלוח מנות. האם אפשר להשתמש בכספי מעשר? וזה נכון גם בנוגע לסעודת פורים, ואני אתייחס לכל אחד מהדוגמאות שנתתי. בנוגע למחצית השקל, את השקל וחצי אל תיתן מכספי מעשר. אבל אם אתה רוצה להוסיף עליו, את התוספת אתה יכול לתת מכספי מעשר. אתה רוצה לעשות עידור של, נגיד כמו הספרדים, שנותנים מכסף 24 שקל לכל אחד, זה יכול להיות מכספי מעשר. בנוגע למשלוח מנות, יש לך מינימום של משלוחי מנות שאתה צריך לתת. משלוח מנות איש לרעהו, קח לך משלוח מיודר, שאתה יוצא בו בטוח ידי חובה, אתה משלוח אחד, אשתך משלוח אחד, הילדים שלך משלוח אחד, וכל מה שיהיה מעבר לזה, תוכל לעשות מכספי מעשר. מתנות לאביונים כנל. אחרי ששילמת את ה-100 שקל שלך, שסגרנו שזה המתנה שאפשר לקנות באוכל, את השאר אתה יכול לתת מכספי מעשר. הכי מסובך זה המשתה והשמחה. כתוב שעושים את המשתה ושמחה, המשפחה ומשפחה, ביחד. הרבה פעמים אנשים עושים מסיבה גדולה בבית, באים כל הבנים, הבנות, החתנים, הקלות, כאילו עושים חגיגה, חגיגה ממש. וזה חגיגה, ואם זה עם בשר וכמה סוגים בשר וכאלה, זה הוצאה. זה הוצאה. אז עכשיו, למעשה, במקרה כזה, אתה שואל האם אתה יכול לעשות מכספי מעשר או לא? הייתי אומר, אם אתה מזמין בתוך הסעודה גם אנשים כאלה גלמודים, שהם לא יעשו סעודת פורים בבית שלהם, או שהם לא יעשו אותה בשמחה, או שאתה מזמין אנשים כאלה שהם לעת אתה לא שומרים תורה ומצוות, ובזכות זה שהם באים אליך, הם בכלל נזכו לעשות סעודת פורים, אז גם אלה שיש להם כסף, אבל הם לא יעשו סעודת פורים כי הם לא בעניין. אז את המחיר של הסעודה, של התוספת בשביל כל האורחים האלו, אתה יכול לקחת מכספי מעשר. אבל מה שאתה לוקח למשפחתך, לבני ביתך, אני לא יכול להגיד שזה לכל הדעות חלק שתעשה אותו מכספי מעשר. סגור? כן, זה שאלה משהו. בקשר למי שנמצא בתוך השנה, בקשר לסעודה. בנוגע למי שנמצא בתוך השנה, מליל פורים עד אחרי סיום סעודת פורים, ברכת המזון,
אין עליו דיני אבלות. הוא יכול להתנהג כמו שהוא מתנהג בכל חג פורים כל השנה. כלומר, כל שנה הוא מארח או מתארח, יש מסיבה, יש ריקודים, יש מסיבה, יש מוזיקה, הוא יכול. זה, ההלכה הזאת היא נכונה לפורים, היא נכונה לכל המועד סוכות. יש על הסעודה. בנוגע לסעודה, בנוגע ל... משלוח מנות. בנוגע למשלוח מנות, מי שנמצא בתוך השנה שולח ולא מקבל. ומישהו שלח לו, הוא לא מעליב אותו, מקבל. רק כשלכתחילה מודיעים שהוא לא... עכשיו, מה זה הוא? הוא זה רק הוא. המשפחה שלו, אשתו, ילדיו, הם לא בתמונה, הם יכולים לקבל. כן. טוב, עכשיו אני רוצה להתייחס להלכה אחרת לגמרי. יש עוד משהו, אנחנו עוד נדבר על פורים בעזרת השם שבוע הבא, כל השיעורים ירצה השם. אני רוצה עכשיו לשאול שאלה דווקא על פסח. אתם מוכנים? שבוע פורים, אבל עכשיו על פסח. כן, לא, מילה אחת, אני זה בחלק העיוני של... תראה, אתה צריך לעשות נהפוך, אוקיי? מה אתה אומר, הרב? מה זה בסדר? אני רוצה לשמוע את השאלה שלך. מי שבשנה אפשר לשבת בסעודת. בטח, בטח. אני עכשיו דיברתי איתו, נו. לא רק לשבת בסעודת. לשמוע ולרקוד ולשתות. הוא אמר ש... הוא כל שנה, רק המשלח אמר בשבת. כאילו, הוא לא קבל. אתה שומע, איציק, אפשר אפילו לסגור שידוך בפורים. אל תגיד שלא שמעת. שמעת מה הרב אמר? אל תגיד אחרי השבוע הבא ששיעות שניים שלא שמעת. הוא שמע, הוא שמע, הוא שאל, הוא שמע, כן. נשתה. אני מקווה שהוא שמע. הוא לא יברח לנו, הוא לא יברח לנו. הוא לא יברח, לאן הוא יברח? לא יברח לנו. טוב, חברים. יאללה, פסח, גמרנו. לא, לא קבענו. לא, זה נושא שהוא, אני חושב שהוא... לא, ההלכה זה ההלכה שקשורה לפסח, אבל הרעיון שעומד מאחוריה הוא לא. אתם יודעים שחב"ד מאוד מקפידים על הנושא של לא לשרות את המצה במים בפסח. נכון, ידוע, מפורסם, מוכר. נכון? לא לשרות מים שעומדים מצה. לא שומע? לא לשתות מים שעומדים אותה. כן, שרויה בכל הכללים, בכל העניינים. לבלוע את הרוק ולייבש את הרוק ולשים מישהו בפה שלא יתרטב מהרוק. אני שומע פה שניים שהם נמצאים בטראומות, אפילו שאני חושב שהם, אפילו שאני חושב שהם משתייך, אומרים, אוכלים. טוב, עכשיו, עוד משהו אחד, עוד משהו אחד, חברים, אני רוצה ללמוד משהו, נקודה רעיונית. קטניות בפסח, זה מנהג אשכנזים, מנהג ספרדים, שחלק מהספרדים גם כן קיבלו עליהם. למה לא אוכלים קטניות בפסח? אני רוצה להסביר, למה לא אוכלים קטניות בפסח? אז כתוב בסימן תנ"ג בסעיף ג' בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן, בגלל שחששו שמא הקטניות יתחלפו בחמץ. בדרך אגב, אל תחשבו שזה כל כך רחוק. לקחתי פעם שקית כמון. כשרה לפסח, פתחתי, התחלתי לברור, מצאתי שם גרגיר חיטה. שקית כשרה לפסח. אני לא עשיתי את זה בפסח, עשיתי את זה לפני פסח. רגע, איך אתה יודע? זה אותו דבר, זה נראה די דומה, החיטה אולי טיפה יותר רבה מהכמון. אז אמרת, אולי טיפה יותר רבה מה... אני הלכתי לשאול את המומחים, שאלתי את המומחים והם אמרו לי. מה השאלה? לא, אני אחר כך הלכתי, ביררתי, אמרו לי שיש הרבה ניסים שם. אותו דבר, אלה שאוכלים אורז בפסח, הם צריכים לברור את כל האורז לפני פסח. כן? למה? מכיוון שיש מציאות שם, גם שם יש מציאות. היום כבר לא, היום כבר לא. אה, בפסח לא רואה, אני אגיד את זה. כל פעם היית פותח את זה בפסח, אין חשש. לא חמץ. בפסח, בכמות. מה, איזה בעיה, איך לקחת את זה בפסח?
למה? אם יש לך גרגיר חיטה בכמון, זה בעיה. למה? אה, הגרגיר חיטה? אה, מסתבר שנפל עליו מים, הוא כבר החמיץ. סביר להניח שכן. לא שני, תחת אותו ממרה. עשית מורד עם כמון. פתחת אותו, ואת הגרגיר. זה לא שם לב, זה שיותר ככה, מסתדר טובים. אם אתה ממיין בתוך פסח, אתה מוציא אותו, אתה צריך לשרוף אותו, זה לא פשוט. למה אני לא יכול להניח אותו בצד? אם עשית מכירת חמץ, אתה יכול להניח אותו בצד עם המכירת חמץ, אבל אם לא, אז לא. חבר'ה, אתם רוצים לשמוע, אתם צוחקים, שותים לכם תה בשקט וצוחקים. עשיתי פעם בדיקה על שקיות תה, קשרות לפסח. מצאתי שם גרגירים של חיטה, של שעורה, מה שאתם רוצים. בתוך השקית, פתחתי את השקית. תחון? כן, כן. אבל זה תחון, זה עלים תחונים. העלים תחונים, אבל היה בפנים. זה כמו שיש לנו באיזה מים, זה היה... מאז אני אומר לאנשים שמי שהחליט שהוא רוצה להשתמש בתה בפסח, שיקנה את השקיות הגדולות, עלים, ויברור אותם לפני החג, ואז לא תהיה לו בעיה. ואני אומר לכם, עם הכשרות הכי טובה, היה שם חיטה בפנים. מה תגידו על זה? אתה לא רואה את זה בכלל. זה נבלע לך בתוך העלים, אתה מכניס אותו בתוך התה, ביטול ב-60 אין לך. זה תה חמצי. מה תגיד? לא אומר לך ביטול ב-60 לפני 60. יש לך ביטול ב-60 לפני פסח, אבל אין לך ביטול ב-60 בפסח, כשאתה עושה את התה. לא, אבל פה אתה אוכל את זה, מה יעזור? אח שווה, כשאתה אוכל את זה, זה חשבת אותו. אוקיי, אז עכשיו עד כאן עשיתי הקדמה. אתה לא מאמין, אה? לא, אני מאמין לגמרי. הגיוני, מה שאתה... בטח שזה הגיוני. הכל יכול. אספר לכם עוד משהו. הלכתי... ערב פסח, לא ערב פסח, כאילו שבוע, לפני פסח, שבועיים אפילו. הלכתי לאיזשהו מפעל שעושה במבה כשרה לפסח. כן, במבה זה קטניות, תירס, לפחות לפי שיטות מסוימות זה קטניות. אז עושים את זה, מכשירים מפעל, ועושים, מייצרים במבה כשרה לפסח. היה מפעל שמה שיש לו אופים שמה או שתוכנים שמה, אני לא יודע, אבל יש להם שימוש בקמח. מפעל של במבה פה, מפעל של תעשייה עם קמח פה. ביניהם שקית ניילון גדולה, גדולה מלמטה עד למעלה, עם מלא זה, לסגור את הפתח. כשאני הגעתי, איך אומרים, הרבה פעמים, אורח לרגע, רואה כל פגע. כשאני הגעתי, השקית נקרעה. עכשיו, פה היה לי מעניין, השקית נקרעה, לקחתי את הכובע, שמתי אותו, תליתי אותו בצד של ה... תליתי אותו בצד של הבמבה. ואני רוצה להגיד לכם שאחרי כמה שעות של הסתובבויות, הוא היה לבן. כן, לא, אבל אני הייתי צריך להסתובב. אולי זה מהקמח תירס, הוא נהיה לבן. לא, עננים עפו מכאן לכאן, עננים. אז אחרי כמה זמן סידרו את הניילון עוד הפעם. אבל בתוך זה... למה אני נזכרתי בסיפור הזה? נזכרתי כשהוא אמר שכל דבר תעשייתי אתה לא יכול לדעת. זה לא בבדיחה, זה במציאות. אני ראיתי עם תולעת עם בדרך, חבר שמשווק מיצים טבעיים וזה, הוא אומר ממש, אתה רואה לפעמים יש, אתה סוחטים, יש תולעים בדברים, מה, הבדץ יכול לראות את התולעת? דיברנו, איך עלים כאלה? יש את הזוג לא בל, כך עושה את הזאת עובר עובר, אבל אין לי, אני לא יודע. סוכר, סוכר. גם אדם שנשחד בבית אשכולית, יכול להיות שם תולעת? אי אפשר לדעת. אז זהו, אז לכן אני אומר,
יש בכל ההידורים האלה גם כן איזשהו דבר, אנחנו לא יכולים לצחוק. אז עד כאן אמרתי רק את ההקדמה לעניין. יש לנו שרויה ויש לנו קטניות. הקטניות זה מנהג. זה מנהג כדי שלא יתחלף. שרויה, כותב אדמור הזקן בשאלות ותשובות סימן ואף, שאלות תשובות שלו, שבשרויה יש חשש שיש קמח שלא זה, אז הוא יחמיץ. אז זה חשש חמץ, לא חמץ ודאי, חשש חמץ. עכשיו כאן אני מתחיל את הקווץ, תקמטו טיפה את המצח. מה קורה כשיש ילד, חבדניק, הוא לא יכול לאכול מצה כמו שהיא מסיבות בריאותיות, לא ניכנס. לא יכול, לא, בריאותיות לא הגיע לגיל, לא יכול לאכול את המצה כמו שהיא. אם תשרה לו את המצה במים, הוא יכול. לחילופין, אתה יכול לתת לו דייסת קטניות. או שאתה נותן לו דייסת קטניות, או שאתה עושה לו דייסת מצות עם מים או משהו כזה. מצפרות הוא יכול, אבל דייסה, כאילו בסיס, משהו שאיך אומרים, יסביע אותו. קטניות, כי זה מנהג, וזה חשש חמץ. אז מה אומרים הסנהדרין של כפר סבא? מה אני אתן לו? אז אומרים פה החכמים הגאונים שעדיף קטניות, כי קטניות זה רק מנהג, ופה יש חשש, חשש דאורייתא. זה לכאורה הסברה שלכם. בתוך רבני חב"ד השאלה הזאת היא שאלה שתלויה ועומדת כבר הרבה שנים. חלק מהרבנים, אולי רב אחד, אומר כמוכם. רוב ככל הרבנים אומרים הפוך. עדיף לשרות את המצה במים, שזה דבר שמופיע בשולחן ערוך דרך אגב, שזקן שלא אין לו שיניים וזה, ישרה את המצה במים ויוכל, וייצא בזה מצת מצווה, רק לא ישרה אותה בשאר משקים, אלא רק במים. זה הלכה שמופיעה בשולחן ערוך. אני רוצה לומר לכם שלעניות דעתי צודקים הרבנים שטוענים שצריך לאכול דווקא את המצה במים. ואני אגיד לכם למה. זה דבר שהתחדש לי והוא פלא פלאות בצורת הפסיקה, בחשיבה ההלכתית. כל פסח. תשמעו טוב. קודם כל, יש ספר שנקרא הלכות פסח למהריל. מהריל היה אחד מראשונים, והוא האבא של המנהגים האשכנזים. אז הוא אומר ככה, אל תחשוב שאיסור קטניות זה איסור קל, זה איסור, בגלל שהוא דרבנן, זה איסור חמור, ומי שאוכל קטניות בפסח חייב מיטה, איך הוא כותב, ראשון, חייב מיטה, לא שבדין יארגו אותו, אבל חייב מיטה. ולמה החומרה שלו? מכיוון שזה דבר, זה מנהג שקיבלו אותו רבים. מנהג שקיבלו אותו רבים, יש לו עוצמה הלכתית חמורה יותר. גם החידה, כותב בספר שלו, שמנהג שקיבלו אותו רבים, יש לו חומרה מיוחדת. גם אדמור הזקן, בסימן תף צדיק וב, כותב, שמנהג שקיבלו אותו רבים, זה חמור עד כדי כך שינדו את הבן אדם שלא שמר את המנהג הזה. עד כאן זה הקדמה, עדיין לא אמר. וכאן אני מגיע לאיזשהו חידוש. לא אמרתי כלום עדיין, כן? את מה? קטניות. למה לא קטניות? כי היום מגדלים את זה באירופה, צמוד קטניות באיך? הרב לב, זה הכל מוסכם מה שאתה אומר. השאלה שלנו הייתה, יש לי עכשיו שאלה, האם לתת לילד מצה במים שזה חשש חמץ, איסור דאורייתא, או שאני נותן לילד קטניות שזה גזרה שקיבלו רבים? חשש חמץ או הגזרה? זה שאלה רעיונית, חברים, זה לא... זה לא ילד, זה רק דוגמה, זה רק דוגמה. אני כאילו, גם מבוגר, אני רק רציתי לעשות סיפור, זה רק סיפור, אז כאילו חיפשתי את הדוגמה המצויה. כן.
אז תשמעו חידוש נפלא שכותב החתם סופר, והוא חוזר על החידוש הזה פעמיים בשאלות התשובות שלו, פעם אחת באור החיים ופעם אחת ביורד דעה, אני תפסתי את הראש. הוא אומר, תשמע, אם יש מנהג שנהגו אותו רבים, והוא מסביר שאם נהגו אותו רבים, זה לאו דווקא כלל ישראל, גם אם זה מנהג רק של עדה מסוימת שנהגו אותה, כשנהגו אותה כל העדה, זה הופך להיות נדר של רבים. נדר של רבים. נדר של רבים, יש לו דין שהוא אסור. זאת אומרת, אתה חייב לשמור אותו מהתורה. אי אפשר להפעיל אותו, להפעיל אותו. לא, זה על דעת רבים. נדר של רבים, זה גדר אחר בהלכה, שהנדר הזה הוא מקבל חומרה שהוא אסור מדאורייתא. לפי זה, מנהג של רבים, כמו למשל לא להסתפר בחול המועד, או כל מיני דברים שהם ננהג, אבל זה של רבים, קיבלו את זה עליהם, אז זה הופך להיות דאורייתא, לא רק בגלל ועשית ככל אשר יורוך, אלא בגלל שזה נדר של רבים. אז זה קיבל חומרה דאורייתא. עכשיו אני חוזר ואני שואל אתכם, חברים, יש לי מצה במים שזה חשש דאורייתא, ויש לי קטניות שקיבלו אותם רבים שזה נדר דאורייתא. מה עדיף על מה? רק רגע, אני שומע אתכם עד הסוף, אבל רק אני אסיים את המשפט. אז מה, אז מה, מה קודם למה? מה קודם למה? אתם בעייתיות קצת של משהו. אני אגיד, הרב, כשהרב אומר שזה מנהג, זה לא מנהג. זה שאומרים שקטניות מנהג, זה כבר לא, זה התחיל כלא מנהג, זה התחיל כהלכה. זה לא שמישהו בא בנהג משהו, הם אמרו, יש פה בעיה הלכתית. עד רבה, אתה רק מחזק אותי. אז למה קוראים לזה מנהג? כן, אז זה קיבלו עליהם. מה? לא משנה כעת איך תתנסח, אבל המשמעות... זה דאורייתא כבר מעיקרו, זה מה שאני מנסה לומר. אתה רוצה להגיד שזה חשש דאורייתא, זה לא דאורייתא, זה חשש. למה? כי הוא אומר שרוב הסיכויים, זה נולד על זה שרוב הסיכויים שיש עירוב של... הוא לא אמר רוב הסיכויים, אמר חשש שיש, הוא לא אומר רוב. למה אפשר לומר באותו משקל לגבי שהוא יש, זה גם מנהג לרבים? אותו משקל של... גם פה חששו, גם פה יש מנהג. קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא יכול להשוות את העוצמה של שרויה לעוצמה של קטניות. לא יכול. למה? למה? מבחינת המנהג. צא לרחוב ותשאל את האנשים מה זה שרויה. סתם, לך לציבור ה... לציבור מסורתי, ונשאל אותם, מה זה איסור שרויה? הם לא יודעים על מה אתה מדבר בכלל. מי שיש לו חבדניק בבית וראה איך הוא אוכל מתוך האבוס מהסקית, אז הוא יודע. אבל כל האחרים לא יודעים על מה מדובר בכלל. אבל הקטניות, מי שמסורתי יודע. הספרדים אוכלים קטניות, אשכנזים לא אוכלים קטניות בפסח. ההתפשטות של הדבר בתור המנהג של רבים, הרבה יותר חזק, הרבה יותר גדול. אז גם מה שאומר החתם סופר, שזה הפך להיות דאורייתא, זה עם עוצמה אחרת. הנדר שבזה הפך להיות דאורייתא, זה משהו חמור הרבה יותר, משהו הרבה יותר עוצמתי. אז לכן, הרבה יותר קל לי להגיד שיוכלו דווקא את השר... זה לא משנה. אבל יש פה עדה, קהילה, חוג מסוים שמקפיד על זה, אתה יודע שזה... לא, אני רק רציתי להביא, המכיר ולא מכיר, לא על זה בניתי, לא בניתי על המכיר, מהבקיר אני רק רוצה ללמד שאתה רואה שהכמות של האנשים ששומרת את זה היא יחסית קטנה לעומת אלה ששומרים את הקטניות. הרב אמר שבעדה, מה שבוא להגיד, בעדה, הרי אם אתה גדול על עצמנו, חבדים קיבלנו על עצמנו שהוא יכול שרויה. אז כל החבנקים אצלנו, זה כמו נדר של רבים, זה לא שוב עדיין. נדר רבים אותו דבר, מה הייתה נדר של קצת? כמות עשתה את זה, זה השאלה. טוב, אתה שואל טוב, אבל עוד הפעם, הנדר הזה שקיבלו אותו רבים, אתה מדבר, החתם סופר שהוא אמר, אפילו אם כל האשכנזים קיבלו, ככה הוא כותב, זה גם יחשב כל ישראל, כן? אני לא יודע אם הכוונה שלו כל
כל, אנחנו אומרים, קהילת בית הכנסת הזאת קיבל על עצמו איזשהו דבר, זה יהפוך להיות דאורייתא, כל אחד שיקבל... נגיד לדעת, כאילו, תימנים יקבלו, השני יום פעם, השני זה גם עשו כללי, השני זה יכול להיות גם לצורות, רוסיה, פולין והונגריה, כל זה בפני עצמם, זה גם יכול להיות, אם תימן זה ידע, למה שירות זה לא תהיה ידע? לא, אבל הלשון שלו, אשכנזים. כן, זה גם לכאורה גימניה, לא כל הזה אשכנזה... כן, אלה שנהגו כמו הרמו, כן? שזה גם המרוקאים לעניין הזה של הקטניות. מה זה הראשון, השרויה או הקטניות? ודאי שהקטניות. כן? ודאי. אז לכן, אתם טוענים... אתה לא חמץ מה? לא, על הזמן של הבעיה. על הזמן של הבעיה. לא, על השרויה, הוא אומר שהקטניות, השרויה נולדת אחרי, מה עשו עד שיחליטו על השרויה? אנחנו חמץ לשיטת ה... זהו, אדמור הזה כן לא אומר שזה חמץ, הוא אומר חשש. לא, ודאי. הוא גם כן אומר שאנחנו, אתה יודע, אנשים איך שהם מערבבים אותו ואיך שהם כאילו זה... זה גם שונה, לאילו שאתם מנים משפחות על שיש שם קמח. כי הם עושים אותו... עושים אותו רכה יותר. רק שלמה אשכנזים לא עושים את זה ויפתרו לעצמם את הבעיה? כי הם טוענים שנאבדה מהם המסורת, איך לעשות את זה טוב. לא, זה גם מתאפש, גם לא מחזיק לעוד זמן מאמר, אז בפסח אתה יכול פה לחמץ גם. כן, זה יכול להיות גם כן. אבל לגבי מצה מטוגנת, לא, אין פה בעיה של שרויה, אבל מצה דמינה זה... מטוגנת במה? בביצה, אני לא... אז אם, זהו. מטוגנת בביצה... נכון. מצד העניין בסדר, זה לא מה שאני חושב, מצד המינה, זה לא כזה מקובל בחב"ד. אני לא יודע אם אני יכול להגיד שזה לא המנהג בחב"ד, כי מדומני שמספרים על הרבי הרש"ב שהוא כן טבל מצה ביין, כשהוא ידע ב-100% שהיין הזה הוא יין ולא מים. ברעיון אני יכול להגיד את אותו דבר. למשל, שנה שעברה הרב לנדו שליטה פרסם שהדבש שלו זה ללא טיפת מים. הוא פרסם את זה לא בשביל לספר לנו סיפורים, אלא בשביל שנדע שאפשר לשים אותו על המצה. דבש עם מים? תראה, יש לא מחפשים לשים בדבש מים, אבל אתה צריך להיזהר שהוא לא היה אף פעם בכלי רטוב, זה סוג אחר של השקעה, כאילו, זה קשה. אז הוא מודיע לך שהדבש הוא 100% ללא מים. כן? חבר'ה יכולים לשים דבש על המצות. בשביל מה הוא סיפר את זה? כן, לא היה מסורת. אתה רואה, הרבי הרש"ב שם ביין, זה כן, אם אתה יודע ב-100%. מה החשש שלי, אתה יודע, כשאתה מדבר איתי על ביצים, אם האדם שטף את הביצה לפני, אז מאיפה אני יודע שלא נכנס מים בביצה? איך הקליפה של הביצה היא מחוררת, והראיה, כשאתה שם אותה בתוך החמין, היא הופכת להיות חומה, למה? יש לה נקבוביות. יש לה נקבוביות, זה הביצה. עכשיו, בנוגע לשמן, אין אף אחד שיתחייב עד היום שבשמן שלו אין טיפת מים. מה? על איך? זה מתפוצץ, איך זה קופץ, נופל לך טיפת כל האף? איך יכול להיות? לא, אם השם חומרים, הרבים לך מים, שמן, השם... אבל מים מים? כן, כן. זה רק לשמן, שמן מצוצה. הם כמו פרימיטיבים, מדברים איתי משהו. היום אתה יכול לשים בערבב בשמן מים, מה שאתה רוצה אתה יכול לערבב ולא תראה את זה. כמי שאמר לשמן שהוא לא אומר. לא, זה האמת, נו מה? אני אתן לאח שלי ראייה. אני מכין אורז בבית, אני שולף את האורז, ואני שם אחרי זה קצת צ'רי, ואני בבישול. אחר כך אני מערבב, ואני שם מוסיף את המים, כמעט ולמעלה אין, יש נקודות קטנות של שמן שצף למעלה. השמן יתערבב יחד עם המים ויחד עם האורז, ויש למעלה אולי כמה נקודות... אתה מדבר על אצלך בסיר, אבל היום יש חומרים שגורמים שזה יתערבב בצורה שלא ניכרת לעין בכלל. כן, לא יהיה ניכר בכלל, זה... למה אני רואה את זה כאילו...
כן, זה אתה לא יכול, יש דברים שאתה לא יכול לשלוט בהם לגמרי. מה שלא עושים מצא עם שמן? לא, הוא דיבר על טיפור, וזה. אז איך מתגדים בפסח? השמץ, השמץ, אחרי כמה ימים הוא כבר לא בריא, הוא מסוכן. שומן, שומן. אוי, זה. דווקא זה יכול להיות משהו טעים. אני לא הייתי שולל את זה. אחר כך, אחר כך, זה יכול להיות משהו טעים. טוב, חברים, אני שואל שאלה אחרונה ואתם צריכים לענות עליה. שאלה אחרונה שאתם צריכים לענות עליה, יש לכם זמן שבוע ימים לחשוב ולענות לי שבוע הבא, לחג הפורים. מה? חשבתי שיש לנו 5 דקות בשביל לחשוב. אם אתם רוצים לחשוב עכשיו. הוא אומר שיש לנו לפתוח ספרים. אני יכול לשאול את הרב שלי את השאלה? כן. לא, לא, שאלה אחת. אנחנו עומדים בחודש אדר, ואנחנו צריכים למחות את זרעו של עמלק. יש לנו את פרשת זכור, ויש לנו את מחיית המן. איציק, שאלה, אתה צריך... הוא תמיד הבחור הרציני שעונה לי את התשובות אחר כך. או הפרחות, או התשובות, לא משנה, אבל הוא תמיד... יש לנו ערוץ תורני, כאילו. כאילו. אז השאלה, מה כתוב שצריכים למחות את זה זרעו של אמן. זרע עמלק, צריך למחות אותו. וכתוב שלא מקבלים גרים מעמלק. זה עוד הלכה. וכתוב שמבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. ואפילו אומרים את השם של החכם. אז איך יכול להיות, אומרים, יודעים שזה אמן, ואומרים לך שאסור לקבל גרים מהם? לא קיבלו, נחזו לבד. מה, איך אפשר? צריך בית דין בשביל זה. גם האבא וגם האמא מזרע עמלק. אז אם האבא תערבב עם מי... לא, כתוב, תמחה את זכר עמלק, לא זכר עמלק, כן? אז אני... מה שאלה, זה יכול להיות? כן. הם למדו תורה, מה אכפת לי? שהרבה בפיליפינים לומדים תורה. כן. לא, אבל הגמרא אומרת... כן, לא, היה אחד מהחכמים. אבל הוא לא היה יהודי, אז אחד מהחכמים. חוכמה... בשם התורה הזה. תורה בגויים אל תאמין. סימן שהוא יהודי. אז יש לכם עכשיו לחשוב על זה שבוע ימים. אני רוצה להגיד עוד כמה משהו, אבל... אני רוצה, אבל איך אמרו? כל הדברים שלי קשים מאוד ואתם עייפים. אנחנו נקשיב, נקשיב. הייתם פעם, אם זה כבר אז כבר, עוד בדיחה לפורים. הייתם פעם בחתונה וראיתם את האבא של החתן רוקד עם מטאטא? יש מנהג כזה, זה באמת הרב רצבי מזכיר אותו בקיצור שולחן ערוך שלו, הוא אומר אצל התימנים לא ראו מזה ולא כלום. אבל אצל האשכנזים, הירושלמים, ההונגרים, הרומנים, אצלהם היה המנהג הזה. שהאבא רוקד עם מטאטא. זה למה? שישן נגד הבית. לא החתן. האבא של החתן. כן, זו דוגמה, כמה של החתן. הוציאו את כולם מהבית. ניקו את הבית, הרוסה. אבא, יאללה. גם מי אתה.
למה אין באת? למה אתה עובד? ראיתי רב אחד שכותב שכשהאדמור מגור היה צריך לחתן את הבן שלו האחרון, אז הוא חשש למנהג, אם יש לו מקור או אין לו מקור. הוא בדק ולא מצא לזה שום מקור, אין לזה כלום. אני אגיד לכם משהו, אני מצאתי, אני מצטט לכם את הלשון, ספר קדמון מאוד, הלשון אני קצת שיפצתי אותה כדי שיהיה מובן. ספר שנקרא אתרת זקנים. כן, ספר שנקרא אתרת זקנים. תקשיב. המקור הוא מימי אבותינו הקדושים. לאחר שרחל נפטרה בלידת בנה שהיה צעיר בניו של יעקב אבינו, עליו השלום, שהדבר אירה מפני שציירה את לבן אביה בכך שנקטה את ביתו מהטרפים, זה הזוהר כותב, שהיא נפטרה מפני שהיא ציירה את אבא שלה, שהיא נקטה את הבית שלו מהטרפים. ועל כן היה בידה אבון צער לאביה, שהיה לו לומר לו, אני עשיתי זאת, ולקדש שם שמיים. אך לא היה היתר כלשהו לצערו בחיפוש הטרפים. מאז נהוג, דבנישואי הבן או הבת האחרון, רוקדים ומשמחים בריקוד עם מטאטא, להראות קבל עם ועדה. דניקוי הבית מאחרון הילדים, היה בדרך הישר והשמחה ולא בצער, חס ושלום. רגע, והם תימנים? הם תימנים? צריך מטאטא מיוחד, משהו עם זהב? לא, אז הוא ממשיך, אני לא מצטט לכם. הוא כותב שעל המטאטא היו עושים שמות, שמות קודש וזה, אבל הוא אומר, זה המון העם לא יודעים, אז זה נוותר להם.